כשהתחלתי לקבל באחד מן הבקרים השבוע טלפונים למחביר מתחנות הטלוויזיה והרדיו כדי לראיין אותי בדחיפות, הבינותי שעשיתי משהו לא ראוי. מרוב בהלה שאפפה את גופי, עניתי מיד, ונתבקשתי לספר בחדשות למה עליתי להר הבית בירושלים. כן, נכון, אני מודה, יומיים קודם עליתי להר הבית עם 3 חברים, כי לא הייתי שם מזמן ומאוד רציתי לבקר. לבקר, לא להפגין. ואז שאלה אותי התחקירנית, למה עלית להר הבית? למה לא? עניתי, אני רציתי לטייל, מה לא בסדר? בשבוע שעבר הייתי בכנרת, וזה שלפניו בים המלח, אני לא מבין, מה הסיפור, מה הבעיה? ואז ענתה לי התחקירנית, אתה יודע שהר הבית שנוי במחלוקת? לא, אני לא יודע, עניתי. לא, אולי אצלך, אצלי לא. מה הסיפור? שאלתי לבסוף. אסור לי לעלות להר הבית? לא בדיוק, היא ענתה לי במבוכה, כי לעלות להר הבית זו הפגנה. ובכן, סיפורו של הסיור היה רצון כן לטייל בהר הבית. סתם, באמת סתם, לראות, להתרשם, כמו בוותיקן, כמו כנסיית פטרוס הקדוש ברומא או איה סופיה באיסטנבול, כמו 1,000 מקומות בארץ ובעולם בלי צל צילה של מחשבת אבן להפגין משהו. והאזור הזה כולו עם כיפת הסלע המוזהבת הוא מן המרהיבים בעולם. אז דווקא כאן, פה דווקא זה לא בדיוק מומלץ. ועמדנו בתור בכניסה לשער המוגרבים בין כל התיירים עד שהגיע תורנו, שאז ניגש לנו קצין משטרה יהודי, להבדיל מהשוטרים הרבים הדרוזים שעושים עבודת קודש על ההר עצמו בהשלטת השלווה וסבר הפנים הנינוח. והקצין שאל אותנו אם יש לנו סממנים. אם יש לנו סממנים. עניתי לו שאני חושב שהעברית שלי מספיק טובה, אבל את השאלה הזאת ממש לא הבנתי. הוא ענה לי שהוא מתכוון לסממנים יהודים. אני יודע שקיבלתי סחרחורת. אני יהודי. איזה סממנים שיהיו לי? והוא ענה במבוכה, אולי מגן דוד, אולי כיפה. אז לחבר השלישי שלנו הייתה כיפה, והוא טרח מיד להסתיר את הבושה בקסקט גדול שהביא עמו. ואז נתבקשנו בנימוס ראוי לציון, שכשנהיה על ההר לא לרדת לפתע על הברכיים, ולא למלמל בשפתנו מה שיכול להתפרש כפסוקי תפילה. נכון שאתם חושבים שאני מגזים? אז לא. לא הייתי מעז לספר זאת בפרהסיה כזאת, אם זו לא הייתה אמת להמיתה. הבטחנו שלא נרד על ברכנו, שלא נתפלל, ושנעלה בלי סימני הכר יהודים, רק אז הותר לנו לעלות להר. עכשיו תשמעו, אני מוקיר בכל ליבי את כל השוטרים שבהר, שלא קל להם במקום הכי נורא בעולם. והם עושים הכל, לעתים מחרפים את נפשם, גם מקריבים אותה על מזבח השקט בהר הנפיץ הזה, שתחתיו לבה וסלעים מותחים שרק מחכים להתפרץ. אבל אל מנהיגי אני פונה. אם ההר הזה שלנו, והוא נמצא בלב ליבה של הבירה ששמה ירושלים, אז בבקשה לא להזהירני כשאני מטייל שם מסממנים יהודים, ולמלמל משהו שנראה תפילה של צקון לחש. לא להזהירני. אבל אם ההר לא שלנו, ואין לנו דרך להתמודד עם התפוח הלוהט הזה, זה גם בסדר, זה בסדר גמור. זה בסדר. אז נסדר ויזה של הוואקף המוסלמי כדי לעלות להר. נשאיר את כל הסממנים היהודים ליד הכותל, מחוץ להר, ונרד על 4 כבר לפני הכניסה בשער המוגרבים. וככה ניכנס על 4 לרחבת ההר, כדי להוקיר את המחווה שניתנה לנו לבקר במקום הקדוש למוסלמים.